סופיה מנשה בת ה-72 מתגוררת ברחוב לוינסקי בדרום תל אביב ומספרת שהיא מרגישה כלואה בגטו מאז שהחלה בעיית המסתננים. היא מפחדת להסתובב ברחוב בלילה ומרגישה שקולם של תושבי דרום תל אביב לא נשמע. שלום סופיה. שלום לך. אנחנו רואים בשבועות האחרונים את קמפיין השמאל נגד גירוש המסתננים. את מרגישה שמישהו מצליח לראות גם אתכם, את תושבי דרום תל אביב? אף אחד לא בא לשאול אותנו, לא מראה, רואה אותנו, לא שואל אותנו שום דבר. כן, את באמת גרה סמוך לתחנה המרכזית, בגיל 72, איך נראים חיי היומיום שלך? כן. חיי זה לא חיים כיום. פעם הייתי מטיילת, הולכת לשפת הים בערב, יושבת, רואה אנשים. היום אני אישה מבוגרת, אני רוצה לצאת, אני לא יכולה. בערב אחרי 5 אני סגורה בבית, כי כל הבניין שלי מלא מסתננים. מה קרה במדינה שלי? אני באתי בשנת 53, בתור ילדה שהוקמה המדינה, חשבנו שיש סוף סוף מדינה ליהודים. והגעתי לארצה, היינו בעליית הנוער, היינו בפנימיה, הייתי בקיבוץ, התחתנתי, באתי לעיר. אני באה לדרום תל אביב היום לגור, ואני כבר פה 40 שנה גידלתי ילדים וזה. לא חשבתי שחיי יהיו כאלה חיים, שאני אפחד לצאת בלילה, כל הבניין שלי מסתננים. מה קרה? כל אפריקה באה למדינה. להם יש מדינות שם מלא. מה אני, הם צריכים לבוא למדינה הקטנה שלי? אז את מרגישה מדי יום את תחושת חוסר הביטחון הזאת? בוודאי, בוודאי, פה תוקפים גם, תקפו איזה אישה, חמישה סודנים באיזה מקום פה ברחוב, ופחד אלוהים בערב לצאת. לפעמים אני רוצה לצאת או לבוא, אני צריכה מגבניקים או משטרה שתלווה אותי. ככה צריך להיות במדינה? כן, אני מניחה שיש לך גם הרבה כעס, סופיה, כלפי הממשלה שהזניחה את דרום תל אביב כל כך הרבה שנים. בוודאי, שיקחו אותם קצת לצפון תל אביב גם. למה רק אם מישהו עלינו פה בדרום תל אביב? אם הם רוצים אותם יפה נפש, שיקחו אותם גם אצלם קצת. כן, סופיה מנשה, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה לך. כן, פרשנים שלנו, אנחנו באמת בכל הטרלול של קמפיין השמאל להשארת המסתננים, שוכחים את האנשים שגרים שם בדרום תל אביב, את אותן אנשים, בנות ה-70 וה-80 שכלואות בבתים, לא יכולות לצאת החוצה, נאלצות להתמודד עם המצב הזה, וכאילו הם לא פקטור בכל המאבק הזה. כן, זה מדהים כמה סופיה באמת משקפת את הבעיה כל כך עמוקה של תושבי דרום תל אביב, שדווקא המסתננים, אנשים שגנבו את הגבול, עברו על החוק, נעטפים בכל מיני ארגוני דה-לגיטימציה עם כל כך הרבה כסף, והתושב שמשלם מיסים, חי את החיים שלו, הוא נעזב, הוא לבד, סובל מדלגיטימציה, סובל מפשוט עיזבון. אגב, אוכלוסייה שמראש הייתה אוכלוסייה מוחלשת, מראש אוכלוסייה שאין לה גם דרך להיחלץ משם, אין לה דרך לצאת משם. כן, וזה שהפעם יכול להיות טוב. אנחנו רואים בתקשורת הישראלית, איך הם עושים קמפיין, והמסתננים הם מסכנים, וצריך לרחם עליהם ולדאוג להם, ונשלחים למותם במרכאות, ואנחנו מושבים לסוג של נאצים, כי הם עוברים איזושהי שואה. והתקשורת הישראלית, אנחנו לא רואים את האנשים, אנחנו לא רואים את סופיה בתקשורת הישראלית, אנחנו לא רואים אנשים שכלואים בתוך הבית שלהם כבר עשור, חיים בגיהנום, אף אחד לא מדבר עליהם. בול, זה הסיפור. עכשיו יש להם, היא אומרת, היא אמרה, בבניין, כל הבניין מסתננים. זאת אומרת, זה לא דירה פה, דירה שם. גם עכשיו, תושבי צפון העיר או הקיבוצים שאומרים, אנחנו ניקח אלינו 300 מסתננים, אתם לא עושים את זה על אף אחד, אתם לא עובדים עלינו. גם אם תיקחו 300 מסתננים, זה לא למלא בניין ואי אפשר לצאת מהבית לטייל. היא אומרת, אני לא יוצאת מהבית מהפחד שהתקפו אותי ברחוב. סופיה חיה במצור, ומי שעוטף אותה זה אותם מסתננים ואותם ארגונים, והיא לבד. איפה כל באמת יפה הנפש עם 2007, עשרות אלפי מסתננים נכנסו לפה. איפה? איפה הם? זאת קרות רוח, זאת התנשאות על אנשים כל כך טובים ותמימים. וזה באמת, היא הסיפור של כל הסוגיה הזאת. ואף אחד לא דואג להם. הם הגיעו לארץ, הגיעו לארץ בשנות ה-50, היו המגן האנושי בפריפריה של תל אביב. השכונות האלה הגנו על תל אביב, והיום הם מופקרים,
היא אומרת, אף אחד לא שואל לנו, היא צודקת. לא שומעים אותה בתקשורת הישראלית, לא שומעים אותה בשום מקום. הזנחה פושעת של הממשלה כבר למעלה מ-10 שנים.